נסכם בקצרה את השיחה בליקוטי שיחות חלק ט"ז שמות א'. פרשתנו נאמר והיה כמלך חדש על מצרים אשר לא ידע את יוסף. רש"י מביא את המחלוקת בין רב לשמואל. חד אמר, כלומר רב חדש ממש, וחד אמר, כלומר שמואל, שנתחדשו גזירותיו. המחלוקת של רב ושמואל ניתנת להתפרש לפי השיטה שלהם במקומות שונים בתלמוד. אפשר לבאר את המחלוקת בשני אופנים. אופן ראשון, אפשר לבאר את המחלוקת שרב מעדיף להיצמד למשמעות המילולית של הדברים. ושמואל מעדיף את הפירוש של תוכן העניין בכללותו, אם ההסבר יהיה יותר ברור. ולכן, במחלוקות שונות בין רב לשמואל ראינו את אותו יסוד. לדוגמה, במחלוקת בנוגע ליוסף הצדיק. ויבוא הביתה לעשות מלאכתו, לפי דברי רב הכוונה מלאכתו ממש, כפשוטם של דברים, זה פירוש המילה. לפי שמואל, מהמשך המילים ואין איש מאנשי הבית שם בבית, משמע שאין הכוונה לומר מלאכתו, כי אם הכוונה מלאכתו, מדוע התורה צריכה להדגיש ואין איש מאנשי הבית שם בבית, ולכן שמואל אומר כוונת הדברים לתוכן העניין, שזה לפי דברי שמואל לעשות צרכיו נכנס. מחלוקת שנייה, בפירוש המילה, פירוש הפסוק, מאודו ועד כוש. לפי רב, אודו היה בסוף העולם וכוש בסוף העולם. לפי שמואל, אודו וכוש היו מדינות סמוכות. וכוונת הדברים לומר, כשם שהוא מלך על אודו וכוש, כך הוא מלך מסוף העולם ועד סופו. כלומר, רב מעדיף לפרש שהכוונה במרחק היא פשוטו, מהודו ועד כוש. ולכן זה שני קצוות של העולם. שמואל מעדיף לומר שהכוונה לומר מודו ועד כוש, זה לומר את האופן והתוקף של המלכות שלו, שכשם שהוא מלך על הודו ועד כוש, שהיו סמוכות, הוא מלך בתוקף, ככה הוא מלך על כל העולם כולו. כי אחרת יש כאן כפילות מיותרת. גם הודו ועד כוש זה קצות העולם, וגם 27 ומאה מדינה. לכן מולכים על תוכן הדברים, שהכוונה להסביר באיזה אופן הוא מלך. מחלוקת נוסף והיא בימי המרפל, רב אומר שהכוונה לומר ששמו היה נמרוד, ושמואל אומר שהשם המקורי שלו היה המרפל. רב מעדיף לומר שהפסוק שאומר לפני זה וכוש ילד את נמרוד, זה השם המקורי שלו. ולכן שהתורה קוראת פה המרפל, יש כאן איזה הסבר נוסף למה הוא נקרא המרפל, כי הוא אמר להפיל את אברהם לכבשן האש. שמואל אומר, מזה שנאמר בפסוקים לפני זה, שהוא החל להיות גיבור בארץ, על כן יאמר כנמרוד גיבור צייד לפני השם, מתבקש שהשם שלו, המרפל זה השם המקורי, ונמרוד זה הפרשות הדברים שהוא עשה. כלומר, מה השם העיקרי ומה השם התפל. האם התוכן מה שהוא עשה, או עניין פרטי שהוא עשה. מערת המכפלה, רב אומר שהכוונה לומר בית לפני מבית, כלומר זוגות, מקום לזוגות, ושמואל אומר בית ועלייה על גביו. לדברי רב שהכוונה לומר מקום שיש לזוגות, יותר מתיישב המילים מערת המכפלה, מקום שיש לכפל אנשים. לפי שמואל הוא אומר הכוונת הדברים מערה ובית על גביו, בית ועלייה. מדוע? כי אברהם אבינו בא לבקש מקום לקבורה לשרה בלבד והגברה את מיתי. מה פתאום שהוא עכשיו יתכנן עוד 8 קברים? לכן הכוונה לומר פשוט בית מערה שיש עלייה על גביה. אותו דבר המחלוקת בנוגע לפירוש המילים והייתה אשל בבאר שבע. לפי רב הכוונה לומר פרדס להביא ממנו פירות לאורחים. לפי שמואל הכוונה לומר פונדק לאירוח, לאכסניה. רב אומר הפירוש המילה והייתה פשוטם של דברים. הוא נוטע כאן עץ. שמואל אומר מתוכן העניין שאברהם אבינו פרסם את שם השם בעולם, הוא רצה מקום שיוכל יותר לדבר עם האנשים. ולכן כוונת הדברים והייתה לא לעץ, אלא לאכסניה, שהוא יוכל לארח אנשים, שזה הפירוש הפנימי של הפסוק, למרות שלפי פשוטו והמילולי, עדיף לומר מילה. גם בענייננו, מלך חדש, רב אומר פשוטם של מקרים. פשוטו של מקרא, מלך חדש כפשוטו. לפי שמואל אומר, בהמשך הכתוב אשר לא ידע את יוסף. מה פירוש שלא ידע את יוסף? הרי גם אם הוא מלך חדש, הוא היה צריך להכיר את יוסף ממה שסיפרו לו, מה שהיה בדור לפניו.
על כורחה שהכוונה לומר לא חדש כפשוטו, אלא אותו אחד, אלא שנתחדשו גזרותיו, והוא עשה את עצמו כאילו הוא לא יודע. אבל זה אותו מלך בעצמו. עד כאן מהלך אחד לבאר את המחלוקת בין רב ושמואל בכל התלמוד. רש"י בפירושו על התורה מביא את השמות של רב ושמואל רק בכמה מחלוקות ולא בכל המחלוקות. לכן אפשר לבאר את זה בעוד מהלך שזה יותר קשור עם דברי רש"י על התורה. מצינו כלל הלכתי בתלמוד. הלכתה כרב באיסורי וכשמואל בדיני בממונו. כלומר, בעניינים של איסור והיתר, שהפן העיקרי שבהם זה בן אדם למקום, הלכה כרב כי הוא בעיקר עסק בזה. בעניינים של דיני ממונות, שזה בעיקר בן אדם לחברו, הלכה כפי שמואל. אם כן, גם בענייננו הם נוטים לבאר את המחלוקות לפי הקו של בן אדם למקום ובן אדם לחברו. רב אומר מלך חדש ממש. זה מעצים יותר את הרישות שלו כלפי השם. מלך חדש, הוא לא יכל להצדיק את עצמו בפני השם, שהעם ישראל הגיעו לארץ שלו. פשוט כלפי שמיה הוא היה איש רע ביותר. שמואל אומר, בן אדם לחברו. זה היה אותו מלך שהכיר את יוסף, שהציל את המלכות שלו מרעב, הוא היה צריך להיות אסיר תודה, אבל היה לו יותר קשה בבן אדם לחברו, וזה שהוא הטיל כאלו גזרות, כי זה מראה את הכפיות טובה שלו בבן אדם לחברו. גם במחלוקת של רב ושמואל בעניין יוסף הצדיק, לפי רב לעשות מלאכתו ממש, כוונת הדברים, אמרנו שרב זה איסורי, לעשות מלאכתו ממש ולא חס ולא לעשות צרכיו, כי הכוונה לומר שהוא היה זהיר בבן אדם למקום בוודאי. לפי שמואל כוונת הדברים בעיקר להדגיש שאיש לא היה בבית ולא היה כאן מעילה בתפקיד שלו כעבדו של פוטיפר ואחראי על בית פוטיפר. אז רוצים להדגיש את הנקודה הזאת שלא היה כאן פן של מעילה באחריות שלו כלפי אנשי הבית. גם בעניין של אשל, רב מעדיף לומר פרדס, הוא רצה להביא קורבן להשם, עץ, ושמואל מעדיף לומר אכסניה, כי אכסניה תביא יותר תועלת לאנשים, הכנסת אורחים וקירוב הבריות להשם. ההוראה שאנחנו למדים מכאן, יש כאלו שטוענים אחות לנו בבית המלך, ידיד ותיק או ידיד חדש, אם הוא גוזר גזרה אנחנו לא צריכים להיבהל, ואנחנו נמצאים בגלות, בונים את פיתום ורעמסס, חיים במיטב הארץ, צריכים לוותר ולהיכנע, צריכים לדעת שאין הבדל אם מדובר על מלך חדש או מלך ותיק, הוא מדבר בסגנונות שונים, אם הוא מלך של מצרים, שהוא מיצר לעם ישראל לענייני יהדות, אז כל מה שהוא אומר זה התחכמות של היצר הרע, וחסד לאומים חטאת, צריכים להתנהג כמו המילדות העבריות, שהם עשו ההפך ממה שפרו גזר. פרו אמר כל הבן הילוד היור, תשליחו, תלכו, תקחו את ילדי ישראל לעבודה הזרה של מצרים, תשקיעו אותם שיהיו שקועים במשרות של ממון, תטביעו את הגוף ואת הנשמה, כל הבת תחיון, תחיו אותם בחינוך ואורח חיים של מצרים חס ושלום. עומדות המילדות העבריות, מתייצבים נגד הגזירה, והם עושים את כל הדרוש שיוולדו ילדים יהודיים ושיקבלו חינוך יהודי הראוי. מה שצריך לעשות בדרך הטבע, לדבר עם הגוי, מדברים. כמו שמשה רבינו חלק כבוד לפרו, אבל מטה האלוקים בידו, הוא דיבר איתו בגאון יעקב, בתוקף יהודי אלוקי, לא בנמיכות רוח, ובוודאי שלא להסתיר את היהדות. ומשתנהגים בהנהגה של המילדות העבריות ולא מתחשבים בגזרות המדינה, בדברים שזה דרישה של היהדות, ומתמסרים באופן שלם לחינוך הקדוש של ילדי ישראל, זוכים להקים את צבאות השם, יהודים בריאים ושלמים בגשמיות ורוחניות גם יחד, וזה יביא את הגאולה האמיתית והשלמה על ידי משיח צדקנו בקרוב ממש. אמן.